תגיד, מה אתה אומר? יש לי הרבה מה להגיד. לא, אני לא ממש. תיארתי לעצמי באמת, במשך חודשיים, אפילו לא חודשיים, החלפתי ירך בשתי הצדדים, ואפשר, גרוזינים בדרך כלל אוהבים לרקוד שלחו, ועוד מעט אני יכול לזוז קצת, לשחק כבר קצת. לא תיארתי לעצמי שבאמת שדבר כזה אפשרי. כל פעם שראיתי את ההודעות בפייסבוק וכל זה, חשבתי מקרטטים. אבל הגעתי לאיזה רופא שמה שהוא אומר הוא מקיים. לא, אבל תגיד מי זה הרופא. אז דוקטור בנדר זה באמת הרופא שאפשר לסמוך עליו. תודה, זה, תודה. אני בטוח בזה, אני לא תיארתי לעצמי שדוקטור בנימין בנדר מסוגל לדברים כאלו. אני מודה לו, ויהיה לי מה להודות לו, כי אני עדיין צעיר ורוצה לחיות, רוצה לזוז. יפה, כל תוך הכבוד. חודשיים, בשתי הצדדים, חברים. כל הכבוד, כל הכבוד.